של ההפלה שצריך, תראה. שר הקר הוא בעיירה, עם המשפחה ודודה שלה גם, ש... אוקיי, אני הייתי כבר עסקן אז. זאת עסקן מהצעירים אשר... אשר היו פעילים בתנועה הציונית. כאשר גייסו, אספו, שכנעו משפחות לעלות ארצה, העלייה הייתה לא חוקית. אם היה עלייה חוקית זה היה לנבחרים. שהעסקנים בחרו לשם. ואז בעלייה, קראנו לזה העלייה השחורה, הייתה עלייה לא חוקית והכל. ואנחנו הצעירים, נדמה לי, הייתי כבר חבר בבני עקיבא עוד לפני זה, נדמה לי זוכר, התנדבנו להניע, כלומר לשכנע המשפחות שיעלו ארצה. כי זה לא היה פשוט, כן, לא ידעו איך ומה וכיצד. ואז הגעתי גם, כן, הייתי כבר חבר בני עקיבא, כן. ולא רק חבר, הייתי כנראה כבר אז בהנהלה, לא קראו לזה הנהלה, קראו לזה הנהגה הארצית. ובין התפקידים שלי היה לארגן חברים לעלייה. בהנהלת המזרחי, שכנראה שייך מהם, היו מעוניינים שאלה יהיו מחויבים למפלגה שהם עוזרים להם, ולאותם הצעירים שלחו לגייס מועמדים לעלייה, ואני הייתי בין אלה שהלכתי לקבלות. זה היה, זאת הייתה תקופה מאוד פעילה שלי, והשיגעתי גם אליהם, הם היו כמה 80-100 קילומטר פחות נפתנו, וכמובן שארגנתי שם סניב בני עקיבא, ושרה הייתה ביניהם. נו, מארגנים איזו אונייה, ספינה לארץ ישראל, אז אנחנו היינו מעוניינים שהחברים שלנו... האם עלית עם המשפחה, או... מה? עלית עם המשפחה לאונייה? יותר מוח, עם המשפחה, כי לא נתנו לי לעלות. הנהגת התנועה, המקום האחר, כלומר אני צריך להיות עסקן. אוקיי. טוב, ואז כמובן שמה שיכולתי לגרד יהודים, והיא הייתה בבני עקיבא, חשבתי, אני גם חושב כך. איך שהיא, איך ההורים נתנו לה? בת 14. ולקחנו אותה למחנה מעבר. אני ליוויתי אותה עד לרכבת. הייתה. בבקשה? הייתה קודם. אתה שומע או שנבר לשם? טוב, אז זה עדיף שהיא תספר, לא אני. וזה היה, זאת הייתה תקופה פעילה, אפשר להגיד מספקת, הרגשה של עשייה, הרגשה של מה זאת אומרת, אנחנו מקימים מדינה. הייתה הייתי נלהב מאוד, גם צעיר, וגם התלהבות, וגם מסירות. זאת הייתה תקופה, אני לא אומר הכי, אבל מהתקופות
יקרות שעשיתי משהו. אבל לא הייתי כמובן היחידי כמו היו רבים, אבל השתייכתי לקבוצת צעירים שראו מחובתם כלפי עם ישראל, להביא יהודים לארץ ישראל. אז באיזשהו שלב אתם עליתם על ספינה, נכון? עכשיו, ולכן לא נתנו לי לעלות ארץ בהנהגה הארצית. אתה כן, אוקיי. עד שסוף סוף הסכימו, ואז הצטרפנו לקבוצת עולים. שרה הרצה לפני כן, אנחנו בני משפחה דרך סרביה, ומסרביה הספינה של הטבעה, אתה יודע? כן, שמעתי. מאיפה הספינה שלך יצאה? כן. אבל זה היה ליד איי יוון, וחוץ מכמה קורבנות שלא הספיקו לקפוץ על הסלע ששם ניצלו רוב הנוסעים, אני לא יודע כמה היו 700 או כמה. ואת שרה היו שם על אותם גברים, זרקו. היה סמוך לסלע, שם היו גברים, ואותה זרקו. והספינה שאתה יצאת בה, מאיפה יצאה? הספינה שאני יצאתי, יצאה מבורגס, בבולגריה. אוקיי. אנחנו היינו, כל התנועות גם יחד, קרוב ל-4,000 איש. השלטונות הרומניים ידעו, וכנראה או ששוחד או ש... אינה אני יודע, קשרים, נתנו לנו כמעט רכבת שלמה עברה מקצר מהמדינה בצפון ועד לבוקרשט בדרום, זה היה בירת אומניה, ואני הייתי עסקן אחראי על האזור, ואני אספתי את המועדים, ולא פעם היינו צריכים לשכנע את ההורים שהנה מה מחכה כבר היהודים, הנה כבר אנחנו היהודים כבר יודעים מה זה. אז הכנתם אותם. מה? הכנתם אותם למה שיהיה. הכנתם אותם, אמרת להם מה הולך להיות שם. כן, אמרנו שם. כן. ואם, וכמובן שסיפרנו שהם הכל מאורגן, ו... ואיפה, איזה מקום, אינני יודע, אבל ידענו שזאת עלייה גדולה. וככה רכבת, רכבת אחת שעברה מקצה עד לבוקרשט, הגיעו העולים, ושם בסוף בבוקרשט, לא יודע אם זה מעניין, עצרו אותי כשירדתי מהרכבת. למה עצרו אותי אינני זוכר, אני מניח שהם ידעו, הלוא להם היה ברכבת מרגלים שלהם, שאני בין העסקנים שם, עצרו אותי. הולכו אותי למפקד שהיה חוקר. מה? למה אתה קיללת את המדינה הרומנית? אבל זה היה בשלטון רומניה. אבל לא ידעתי, שום דבר לא עזר, אני אסיר. ואני הלונה, תפסו אותי, לא יודע, ברחוב, הורידו אותי מתחנת הרכבת, איננו זוכר, אף אחד לא ידע איפה אני.
אחר כך נודע לי שכמובן שמו לב שאני לא נמצא, כי אני הייתי בכל זאת מן הפעילים, וחיפשו אותי והתעניינו, אבל... לא מצאו? לא. ולקחו אותי לחקירה אצל קצין, והקצין הזה אמר לי למה אני קילה אותי את המדינה ההומנית. אבל לא קיללת. וזה מגיע לי עונש כזה, ואז בא לי איזה רעיון, רעיון יהודי. היה אצלי כסף, כי היינו בדרך, היינו כבר כל המשפחה בבוקרשט. וכמה כסף שיכולתי, או יכול, או אצלי היה הכסף, פה, שם, או זוכר. הוצאתי שטר או שני שטר, כמה הוצאתי כסף, ואמרתי לו לקצין, יש לי תעודה, קודם כל הראיתי לו תעודה, אמרתי לו שזה תעודה של הצבא האמריקאי, כי האמריקאים כבר הגיעו ושלטו כבר, האמריקאים והאנגלים, לא יודע כמה צורפתים, שלטו כבר ברומניה. הרומנים השתדלו מאוד להתחנף אליהם, כאילו הם היו בני ברית של הגרמנים, להוכיח נאמנותם אליהם. בגי הייתה תעודה של החלוץ. החלוץ הייתה תנועה משותפת לצורכי העלייה של של כל תנועות הנוער. ובתור שכזה הייתה לי תעודה שחלקו היה כתוב באנגלית. כן, האמריקאים היו, נדמה לי היה קטע קטן בעברית ויתר בלועזית. ואז אני אומר לו לקצין הזה, תשמע לי, יש לי תעודה שאתה תדע לחבר. והריימס עשה, הוא לא ידע אנגלית. אני אמרתי לו, הוא שאל, אמרתי, זה האמריקאים, נתנו לי תעודה, אני עובד את זה. אז... הוא החליט קללה הומנית עסיסית, אמר לי סתר לך מפה, ואני הוצאתי, אחדתי מה יהיה אחר כך, הוצאתי שני שטרות כסף, אמרתי לי יש לי תעודה שיעניין אותך, ושמתי אותו על הארון. היה שם ארון שזה כל כך גבוה, והוא שם לב כנראה שאני שם משהו, וזה עשיתי כדי להבטיח שהוא ייתן להם מנוחה. כן, שייתן לך ללכת בשקט. כן? אם כי הוא יכול גם את זה לקחת וגם לב, אבל... ואז אתה השתחררת? קילל אותי, כן, קילל אותי. כן? ומאיפה המשכת לשם? המשכת לשם? לשם חזרתי למרכז החלוץ, וסיפרתי מה קרה לי, אז אמרו לי שחיפשנו אותך, והעבירו אותי למחנה שהיו של חבר'ה בני עקיבא, והם סמכו מאוד אליי. סך הכל זה היה קרוב ל-4,000 איש, לא של בני עקיבא, של כל התנועות. ואז כנראה, לשם כך גם, כנראה כתוצאה מהאירוע הזה, הכניסו אותי לקבוצה שעמדה לעבור את הגבול, ואז עברנו את הגבול לבולגריה. איך עברנו את הגבול? לא יודע, זה מעניין אותך. היה שם, יש שם נהר גדול מאוד, הדנובה, שבא מגרמניה דרך דרום רומניה, ועל הדנובה היה קשר, ושם עברנו את הדנובה על הגשר, סך הכל מה שהיה על זה, עם ההורים,
ועם החיות. האבא שלכם כבר היה אז, לא? מה, הוא נולד בארץ? לא. אז אושי היה כבר... בבקשה? אושי כבר היה בארץ. היה כבר בארץ. הוא היה כבר בארץ? כן, כן. הוא לא היה איתכם. בבקשה? הוא כבר היה בארץ. הוא לא היה איתכם. כן, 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 כן. טוב, אוקיי, אז הספינה שלכם יצאה מבולגריה, נכון? והפלגתם? ובבולגריה הביאו אותנו לנמל בשם בורגס, על שפת הים השחור, ושם חיכינו לספינה, שתי ספינות באו, והעלו קרוב ל-4,000 איש ושתי ספינות גדולות. אז הסתבר לנו שאלה היו אוניות מלחמה, לא יודע אם ממש מלחמה, מלחמת קרבות ים או אוניות שירות של הצבא האמריקאי לשעבר, כי אז כבר כנראה כבר לא השתמשו בהם ומכרו את זה, ואנשי הסוכנות רשמית או לא רשמית קנו את האוניות האלה כדי להטעין עליהם את העולים. היו איתנו שליחים מישראל והיה להם כסף. היה לכם שליחים מישראל והיה להם כסף. היה לכם שליחים מישראל, נכון? היו שליחים מישראל על העולים. אוקיי, אז בסדר, אז הפלגתם ואז פתאום הם היו לבושים ככה בצורה אלגנטית. אוקיי. אז הפלגתם, ואז פתאום הבריטים מצאו לכם את הספינה? כשהתקרבנו לאיי יוון, אנחנו ידענו. ידענו מה קרה לעונות אחרות, וזה היה מחושב כנראה. ידעתם מראש. ידענו שהבריטים לא ייתנו לנו להתקרב, אולי היו ספינות שכן הצליחו, ספינות קטנות שהצליחו, אבל היינו שתי ספינות גדולות, הם התנפלו על קודם כל היו שטו לידינו משני הצדדים ספינות בריטיות. וברמקול בעברית, ככה עברית מקולקלת, קראו לנו שאנחנו נדע שאנחנו מהגרים לא חוקיים ולא ייתנו לנו להיכנס. אינני יודע מה יעצו לנו שנחזור או לא. בסוף אמרו לנו לוקחים אתכם לקפריסין, עלו על ספינה ואנחנו זה היה כבר חלק מהתסריט שהתחלנו נאבקתם איתם? נאבקתם עם הבריטים? כן, וקיבלתי מכות, אני יודע מה אני נתתי בכל אופן. בסוף, כי היה מאוד מאורגן, ידעו אנשי הפלמ"ח או פלים או מי שהיו שם שזה רק כדי שהעולם ידע שאנחנו התנגדנו, או שהבריטים ידעו שמתנגדים. היינו מאורגנים שכאשר כבר אין ברירה, אז כל אחד יש לו כל אחד. היו לנו תפקידים. אני הייתי, אותי הצמידו לקבוצה שהייתה צריכה להרוס להרוס את חדר המכונות של האונייה, שזה היה למטה. שלכם? למה? אנחנו שאלנו, אבל אני מניח, חשבתי על זה הרבה. כנראה שפחדנו, מאנשי הפליאם, שאם האונייה מסוגלת לשוט, פשוט מאוד ישתלטו לאונייה ויחזירו אותה לבולגריה. כן, זה נשמע הגיוני. אז הם דאגו
כנראה, אני לא זוכר אם הסבירו לנו או לא, והעבירו אותנו לספינה בריטית, גם שם התקוטטנו שם. קיבלנו מכות, נתנו מכות, אז ידענו שזה אבוד, אבל ידענו שאנחנו צריכים להיות לוחמים. כמה שאפשר. ואז הם לקחו אתכם למחנה מעצר בקפריסין? אז לקחו אותנו לקפריסין. אמרו לי, אמרו המפקד בספינה, לא, לקחו אותנו לחיפה. ישר לחיפה? לחיפה ממש לנמל, ובנמל היו מחסנים, יש ודאי גם היו, מחסנים גדולים. בשביל הספינות שהביאו סחורה. וכנראה שפינו כמה מחסנים ובניינים ענקיים ואותם הכניסו, אני יודע אם במחסן אחד או בשניים, כמה שם, היה מלא ושם עלה האנגלי, קצין האנגלי בעברית מצחיקה בכל כלב אמר, אתם עברתם על החוק הבינלאומי רגע, מה? ולכן נוחים אתכם לכפרסים. כפריסים. מה? כפריסים. אבל הוא אמר כפרסים. אבל אנחנו הבנו מיד שכפרסים. אז אולי הוא רוצה לקחת אתכם לסין. מה? אולי הוא רוצה לקחת אתכם לסין. לא ידע, העברית שלו היה כזה. כמובן שבמשך כל הנאום שלו, שלא היה ארוך, אנחנו צעקנו ושרקנו ודחקנו להפריע. אבל זה עשינו כדי לתת קצת פורקן, לא עוזר כלום. ואז כמובן גם כשהובילו אותנו מהספינה, את התאבקנו עם החיילים. כל זה היה, אנחנו, אני יודע מה, ידענו, אולי חשבנו שזה שייך לחובה שלנו, שתורמים בזה למאבק, או מה, אני לא יודע, נאבקנו עם החיילים, גם כשהעלו אותנו באונייה הבריטית, גם שם נאבקנו, וגם כשהובילו אותנו בקפריסין, אז גם שם נאבקנו. היה לי גם מקרה אחד שבשיירה, אני כבר לא זוכר מה זה היה, שלא התנהגתי טוב. אני זוכר מה זה היה. ואז הוציאו אותי מהשיירה, ולקחו אותי, לא יודע איזה מפקדה, אבל דאגו לכך שישחררו אותי. אין יודע מה זה היה. בכל אופן, איך להגיד לך, אנחנו היום כל כך, איך להגיד לך, ראינו מחובתנו להיאבק. כן. לא היה לעשות כל השפעה, אבל לנו זה נכון שאנחנו לא נכנעים ל... לא כזה צון לטבח. כן, אנחנו נאבקים. אז נאבקנו איפה שרק היה... אז בסופו של דבר הם לקחו אתכם לכפריסין? כפריסין, ושם הכניס אותנו לאוהלים עם ההורים האימא, וזה היה כבר סתם, גשם, אבל האוהלים היו חזקים. אחרי שאנחנו אחותי ואני עלינו ארצה, ההורים עוד נשארו, כאילו אנחנו מהם את הצעירים, הם לקחו כדי לגייס אותם. ואז לילה אחד, אף להם האוהל. למי? להורים. זה כשהיית בארץ כבר? לא, אני הייתי בארץ, לא ידעתי, אבל אחר כך כשבאו אחרים... סיפרו לך? סיפרו. שאף להם את הרוח שערה וגשם ונשארו בלי זה. אבל לא רק סיפרו את זה, אלא שהגבורה
של ההורים שלא לא לא איבדו את ה... לא איבדו עשתונות. מה? שמרו על קור רוח. שמרו על קור רוח. אוקיי. אני כמובן לא ידעתי על כל זה עד שלא סיפרו לי אלה שבאו בין עלייתי לבין העלייה שלהם. וכשהיית בארץ, האם אתה השתתפת במלחמת השחרור? אז כך. קודם כל, את כל הצעירים לקחו למחנה עתלית. זה מחנה בעתלית. זה מחנה מעבר כזה. ומשם העבירו אותנו למחנה צבאי. ואינני זוכר שהיה לפני הכרזת המדינה, אבל כנראה שהבריטים כבר ידעו או שהתעלמו. אז שם למדנו מה? למדנו קודם כל מאבק עם... נשק? קפק, איך קוראים לזה? עם נשק? מה? עם רובה? לא, לא, קודם בלי רובה. לא. בלי רובה? המטיר כזה ששם היינו צריכים לרד. אוקיי. עם זה, לא יודע למה. נתנו את זה כמעט לכל אחד, אולי כמובן, היו בינינו אנשי הפליאם, אחר כך ידעתי שיש עבור, שהם כיוונו את זה, וגם הם כיוונו את ההתנהגות שלנו. והיינו צריכים בכל מקום להתנגד לבריטים, גם שם וגם במחנה קפריסין וכו'. אז מחנה קפריסין כנראה בדרך לכנסה ששתוללתי. ולא הייתי לבד, היו עוד כמוני צעירים שלא רצו להיות קצון רק טבח. הם כאילו לא שיקחו אותנו לטבח, אבל רצינו להוכיח להם שזה לא הולך להם ככה. ואז אני זוכר שבאו ולקחו אותי מתוך ה... מתוך ה... השיירה, לקחו אותי לחקירה. באיזשהו אוהל של בריטים, וכנראה שדאגו שם מהמוסדות, ידעו שאולי לא רק אותי לקחו, ואז שבאנו חזרה ישר למחנה, ושם חיפשתי איפה ההורים. זה היה מחנה גדול מאוד, והיינו יחד עד ש... וכמובן היו שם פעילים, פעילים של העלייה. זה שהיה הכל לפי מפלגות. אפילו את המזון חילקו לפי מפלגות. כנראה שמשום שמפלגות היו מאורגנות. אז באו המזרחי, ביום זה וזה מקבלים את המצרכים מהבריטים. והם ידעו שהכל מאורגן לפי מפלגות, ואני הייתי עם צעירים אחרים פעיל בבני עקיבא, ופעיל גם בדברים הקטנים של סדרי ה... את הקורסים פתחנו, קורסים לעברית, קורסים ל... תולדות עם ישראל, כן, ואיך קראו לזה קפח, איך קראו לזה מאבק, הגנה עצמית, הגנה עצמית, אבל לא כך קראו לזה, היה לזה איזה שם, קרב מגע? איך? קרב מגע, משהו כזה, כן, לא קרב, למה? כנראה שזה היה מתוכנן שכאשר אנחנו וכך עשינו, הביאו אותנו בהתאם לחלוקה כמה שהם ירשו שיכנסו, אז הגיע התור שלנו, ואז אנחנו הוכחנו שאנחנו לא נאבקנו. אז לזה כנראה הכינו אותנו ונתנו לנו את הלוח הים ומחיר הזה, ו... בסוף, לא יודע, היה גול, אני לא זוכר, בכל אופן. אז מה עשית במלחמת השחרור? אוקיי,
אז מה, לקחו אותנו באתלית אחר כך למחנה אמונים. אני זוכר כמה זמן היינו שם, מה לימדו אותנו, גם אני זוכר, כנשק נתנו לנו רק בסוף הקורס. נשק זה... אני קיבלתי רובה אנגלי, רובה בריטי, רובה כבד. ובזה לימדו, הוציאו אותנו מחוץ ל... היה לא רק מקרקור, הוציאו אותנו שם למחנה, והיו מטרות, ומשם ארגנו קבוצה שהייתה צריכה לתפוס שטח מול קלנסואה. קלנסואה, אתה יודע איפה זה? כן. זה היה כמה מאות מטרים מקלנסואה, והלא, איך קבעו את גבולות הארץ שתפסו. שכבשו? אחים, וכנראה גם היה מוסכם אחר כך, שאיפה שיש יהודים לא זורקים אותם, לא יודע. ואז לקחו קבוצה שלנו, ובמסגרת הצבא עסק בהתיישבות הזאת בחזית, ולקחו אותנו לשם, ושם היינו חלק גדול ממלחמת השחרור, או שם היו לנו התנגשויות עם הערבים ממול, ו... היו לנו גם שני קורבנות, כי הם הפגיזו אותנו ב... לא יודע, במריונות או בתותחים, אני זוכר משם, מטולקרם. טולקרם היו, כן, בטולקרם היה להם שני, לא טנקים, שני, נו, איך קוראים לזה? קומנדקרים. קומנדקרים. לא, שני... מקלעים, תותחים. ג'יפים. תותחים. שני תותחים היו מכוונים אלינו, ואנחנו היינו צריכים לראות בהם, והם היו צריכים כנראה לראות בנו. ו... כן. הלילות היו לילות סיורים. בתוך השטח שהיה בשליטתנו. בתוך המחנה? כן, מה? בתוך מחנה. לא מחנה. לא היה מחנה. היה אומנם מפקדה. שבית ערבי נטו שם משהו קומה, שחטף פעם פגז ונהרג שם איש מליד נתניה. בית לי. לא. לא, יישוב אחר, זה היה ממש, הצליחו לזה, והיתר, היו גם כמה פצועים, וחינוך היריות. האם יצא לך להיפצע במלחמה? היה משהו... קיבלת כדור ברגל. ברגל. מתי זה קרה? קיבלת כדור ברגל? שם אני חושב. זה היה... איפה זה היה? תאונה בתוך מכונית. איפה? לא. מה? זה לך. היה לך אחרי זה תאונת דרכים? הייתה תאונת דרכים. ומושפז בתל השומר, קראו לזה פריצמנסקי, והיה במצב של פצוע, ובלי בית הכרה. אני לא שומע וגם לא בוכה. אני הולכת לך. הכירו בזה.
עד היום הזה אני מקבל קצרה. אוקיי. איפה התגוררת עם כל המשפחה בארץ? כשעלית, איפה התגוררתם? קודם באפליט. אהה. ומאפליט הם קיבלו חדר אחד ליד פרדס חנה באיזשהו מקום, שזה היה זמני עד שהגיע התור או מה החליטו לתת להם מקום דירה בחיפה בחליסה. זה היה איפה זה חליסה? לא, שום ערבית שם. אוקיי. שם הם קיבלו חדר ומטבח, שם גרו ההורים, ואני הייתי, אני הייתי בזה, כל זמן המלחמה היינו בקיבוץ המגויס שלנו, בעיקר בשטח שבין תלמון לטול כרם. פעם פה, פעם שם, בעצם לצורך. מה תפקידנו? לראות חזרה וסיורים בלילה. זה היה די קשה ודי מסוכן, כי היינו צריכים לעבור, היו עמדות בחזית, אינני זוכר לאיזה מרחק, אבל הגבול היה, איך אומרים, הגבול היה, לא היה ריק. כל כמה, לא יודע, מאות מטרים או יותר, הייתה עמדה, שבעמדה זה היה מתחת לאדמה, ואולי משהו, איזה לברור, איך קוראים לזה, שהשם יוצא, נו. ערובה. ערובה. לברור, וזה הפך לדמה, והיינו יוצאים לסיורים. אז ירו עלינו, ירינו חזרה, והיו שנפצעו. אני, נדמה לי, אני נפצעתי אז, לא זוכר. טוב. בכל אופן. אוקיי.